נפלו מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מצוא. כרגע המחיר לא כבד מצוא. על התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. מדברת על הפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך האישה, וצחוק, ופשוט הם לא פוחדים לצחוק. זה מה שמביא אותם רגע, אבל אז שוב פעם העולם יגיד מה אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הוא לא יחמיר לו. אז שאם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קלינטון. לא פחדתי להתאבד עם אובמה. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי לפני הבחירות, תקיים בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר, אליי ולערפאת, באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם כמובן. הפסקתי בישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא רוצה. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן הפרק. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיבות.